ועכשיו אנחנו עם מירב, מה שלומך? מעולה. טוב, אני כל כך שמחה שרפור נמצא איתנו כאן, שבעצם את גם מייסדת שלו. רוצה שתחברי אותנו ככה לסיפור, איך זה נוצר, מה הוביל אותך לעולם הזה בעצם. אז זהו, רפור נולד מתוך סיפור שלי. אני מאסטרית NLP, ולמעשה כל התחום הזה של קודם להבין בכלל מה זה רפור. רפור זו מילה שמגיעה מהשפה הצרפתית, והמשמעות שלה זה חיבור, כימיה, קרבה, הכלה. באמת היכולת להיות בחיבור בינך לבין הסביבה, אבל קודם להיות בחיבור בינך לבין עצמך, ונגענו פה בזה לא מעט. כן. וכמאסטרית NLP, למעשה כל תהליך NLPיסטי מתחיל באמת ביכולת שלך לייצר חיבור, את אותו רפור עם הצד השני. אם אין שם את הרפור הזה, זה לעולם לא יתפתח. אנחנו ריפוי, רפור. הדדיות אפרופו, נגע בזה, זה לגמרי זה בעצם רפור. עכשיו, אז אני באמת נחשפתי לעולם הזה של ההתפתחות האישית כבר שנים אחורה, וראיתי איך הארגז כלים שלי כל כך עשיר וכל כך מלא. אפרופו טניה, זה משהו שאני עכשיו ממש לומדת בימים האלה. זכית. לגמרי זכיתי. אז אני באמת יכולה להגיד שכל העולם הזה הוא כל כך מדבר אליי ונוגע בי, ונוצרה איזושהי סיטואציה בחיים שלנו פחות נעימה לצערי. אנחנו איבדנו את מקור ההכנסה שלנו ביום אחד, ומהכנסה של 100 באמת ביום אחד ל0, והיינו צריכים להמציא את עצמנו מחדש. עכשיו, בזכות הכלים האלה שהיו שם, היה לי ברור שלא משנה מה אני אפתח, אני אהיה חייבת להכניס לשם לעולם הזה, באמת את ההתפתחות, את העצמה, את הכוח, את אותם כלים שידעתי כמה לי הם נתנו כוח. עכשיו, רפור זה בעצם מותג ניחוחות שמחבר לרגש. אנחנו בעצם פנינו לחברות פיתוח ומחקר, מהמובילות בעולם. את בעצם רוצה לקחת את החוויה הזאת, הטיפולית, החיבור לעצמנו, לסביבה? אנחנו מדברים על אותם נשים, נכון? שהיום יום שלהם כל כך מלא וכל כך עמוס, ואנחנו כל הזמן באיזשהו צ'קליסט כזה. אז מה שבעצם אנחנו מציעים פה זה איזושהי חוויה, איזשהו מרחב קסם לאותה אישה, לבחור לעצמה את הרגע הזה שלה ביום, מתי שנוח לה. אני נניח מאוד אוהבת להתחבר לרפור ככה לקראת הלילה, יש איזשהו טקס כזה לפני השינה. עוגן כזה ביום. לגמרי עוגן, בכלל ריח זה עוגן. צריך רגע להבין שהמוצרים באמת הם כוללים ליין של 5 בשמי שמן. כל בושם שמן פותח להעצים רגש. שהלוואי וריח היה עובר דרך המסך. אז שכל ריח בעצם פותח להעצים רגש מסוים. יש פה באמת חיבור לחברות פיתוח ומחקר מהמובילות בעולם, שהם פיתחו עבורנו תמציות ריח שאנחנו יודעים להגיד שהרכיבים, תכף אני אתן לכם להריח. זה למשל, זה הריח שלה. אני אתן לכם, התמצית ריח היא לא טבעית, הבסיס של השמן הוא שמן קיק. אפרופו נגענו בשיער, אז השמן גם לגמרי מתאים לשיער, אפשר לשים אותו בקצוות השיער, ואז האפקט שזה נותן הוא מטורף. אז אנחנו בעצם פיתחנו 5 ריחות, ריחות אתן לכם גם לנסות את החמאה. זאת התמכרות, אני אומרת לכם. וואי, מה זה פשוט כל כך נעים כבר. כן. תראו גם את המרצפות. מירב, זה עומד להיגמר לי, אני רק מעדכנת. זה אהבה. עדיין לא הבנתי איפה זה. אימא! גוף אפשר לעשות. בכל מקום, נכון? זה שמן בושם, אבל כן, לגמרי אפשר. אנחנו נגיע גם למעיין, אגב, שנמצאת איתנו כאן. תראו את המרקם של החמאה, בואי ניתן לכם לנסות. החמאה... רגע, עכשיו שמתי את זה בשני הידיים, אז איפה נסים? החמאה היא חמאה מבוסמת באותו ניחוח. אותו ניחוח הזה פה. כן, מה שאנחנו עשינו בעצם... יש לה איזשהו צורך מאוד דומיננטי בכל שלב, וזה גם משתנה בשלבים שלנו בחיים. ובאמת, הקופסה הזאת מדברת, כל אחת יכולה לבחור לעצמה את מה היא רוצה לחזק בעצמה. אני אספר לכם מי שרואה כאן על השולחן ככה, תוהה לעצמו, גם הנרות של המותג. יש פה באמת חוויה שהיא חוויה הוליסטית, שהיא מתחילה בי, אבל המוצרים שלנו גם נוגעים במוצרים לבית. יש פה באמת חוויה של 360 מעלות. ואני רוצה רק שנייה ממש לסיכום, כי אני לא רוצה לעבור בלי שיבינו באמת מה זה כולל. את בוחרת קופסה, כל אישה והצורך שלה בעצם מקבלת בפנים גם קלפים. נכון. השמן, החמאה, כל החוויה הזאת כולה מכניסה אותך. יש פה גם קוד QR שכשאת צורקת אותו, אגב הוא מוביל אותך למדיטציה, להעצמת הרגש. אני יכולה לשאול אותך שאלה? בוודאי. איך אנחנו נחבר את הגבר לכל הטוב הזה? תחשבי שכשלך טוב. כי את נועלת הדלת. את דיברת על הדודי, חכי, אנחנו מכינים את השטח.
זה בדיוק החוויה, הרגע הזה שאת מדליקה את הנר, ואת אחרי מקלחת, ובוחרת לעצמך את הפיג'מה הסקסית, ומתמרחת בחמה, ומתבשמת מבוסם השמן, ובוחרת קלף, ואת ככה מריחה כמו שצריך, ואת מקשיבה למדיטציה. אז יש פה באמת איזשהו מרחב קסם שהוא מאוד נשי, מאוד מעצים. נוגע אגב בדיוק בכל החושים. זה בדיוק זה מתחיל בחוש הריח. אני מצטערת שאני נאצת, אני יכולה לדבר על הערכה הזאת שעות, אבל אני חייבת להתחבר לריח של העוגה.